שלום חברים, מסתבר שיש שתי מקורות של אנרגיה. יש אנרגיה של שלמות, אנרגיה טובה, אנרגיית חיים, ויש אנרגיה של פגם, אנרגיה של חיסרון, אנרגיה של השחתה, אנרגיה של מוות ודיכאון. מה זאת אומרת? אתה יכול לראות אנשים שיש להם נטייה לבכות, נטייה להתעצבן, נטייה לפחד, אנרגיה של בשר, ביצים, רצח, אנוכיות, התעללות, דיכוי. הם מקבלים אנרגיה ממקור שלילי, וזה הולך איתם, הם בוכים או מתעצבנים בקלות ודברים כאלה, יש להם אנרגיה שלילית שמפעילה אותם. ומצד שני יש אנרגיה טובה, אנרגיה של שמחה, של אומץ, של שלווה, והאנרגיה החיובית הזאת מגיעה ממקור שהוא לא מושחת, מפירות, פירות וירקות. אז למערכת הזאת שמאפשרת אנרגיה חיובית, אנרגיה מושלמת, אנרגיה טבעית, אנרגיה של חיים, אנחנו קוראים למערכת שנקראת אלוהים, חוקי האלוהים. ולמערכת שמאפשרת השחתה, מוות, איסורים, אנרגיה שלילית שמפעילה, פחד, כעס, אנרגיות שליליות שמפעילות, אנחנו קוראים להם אנרגיה של מערכת חוקי השטן. יש חוקי האלוהים ויש חוקי השטן. וכל חוק במערכת שנקראת אלוהים הוא נקרא אלוה, וכל חוק במערכת שנקראת שטן נקרא שטנה. אלוה ושטנה, והם ביחד מרכיבים מכלול שלם של חוקים שפועלים פה במציאות, ואנחנו צריכים לבחור על פי איזה מערכת חוקים אני רוצה לפעול. אני רוצה להיות אלוהי או שאני רוצה להיות מסתים. אלו, יש לנו בחירה. אז יש לנו בחירה בין שתי מערכות הפעלה, בין שתי צורות של קבלת אנרגיה. בן אדם שאוכל בשר, הוא יכול לקבל מזה כוח לפעול, אבל זה יהיה כוח עם מטען שלילי. בשר, ביצים, חלב, כל האוכל מבושל אפילו, אפילו אם הוא טבעוני, אוכל מבושל זה הרוס. ואתה יכול לחיות על פירות, נוזלים של פירות, לקבל אנרגיה טהורה שאפילו הם מחכה כי מסריח זיהום מיותר שהגוף לא צריך אותו. אתה מקבל רק נוזלים של פירות, מכניס אנרגיה טהורה, מתעסק עם שתן בלבד, ולשתן יש לו ייעוד, קיבלת מהעצים, אתה מחביר לעצים, יש פה הדדיות בטבע, אני מקבל, נותן, מקבל, נותן. אז אני מקווה שעכשיו הדברים יותר רגיוניים, המושג אלוהים והמושג שטן פתאום מקבלים לנו משמעות חושית, אנחנו מצליחים להזדהות איתם. לא מדובר בדמויות, אלא מדובר בשתי מערכות של חוקים, שתי מערכות הפעלה שניתן לבחור איזה מהם אנחנו רוצים. המערכת של אלוהים מבטא חוכמת נצח, מבטא טבע שיש לו מגמה להתממש פה בעולם ולהמשיך להתממש. כשאני מקיים את חוקי האלוהים, אני מקיים את חוקי הטבע בעצם, הטבע מתקיים בי, הצורה שנכונה להיות לי, אז אני מקיים את החוק שיהיה לי צורה, אני מקיים את החוק שאני יכול לדבר, שאני יכול לחשוב, שאני יכול לראות, שאני יכול לאכול, שאני יכול להשתין, שאני יכול להשפיע, שאני יכול לעשות מלא חוקים. מלא חוקים אני מקיים. ואז אני מבטא את רצון הבורא. רצון הבורא בא לידי ביטוי דרכי, אני מקיים את החוקים, החוקים של הטוב המוחלט. אם הבורא היה רוצה שאני אעשה רע, הוא היה גורם לי לחוות חוויה נעימה מזה, בלי תופעות לוואי שליליות, בלי איסורים בדרך, רק טוב, טוב מוחלט. ואז היה לי חוויה שמכוונת אותי לעשות מעשים מסוימים, וככה אני מבין את רצון הבורא. ברגע שיש חוויה שמעורבה בטוב ורע, אני מבין זה לא רצון הבורא, כי מעורבב שם רע, ואני לא רוצה לסבול. אתה אוכל סוכר, מזוקק, זה טעים בפה, אבל זה עושה חורים בשיניים. זה אנרגיה מהשטן. אנרגיה מאלוהים זה לאכול פרי, לקבל מתיקות מפרי, טרי, וואו. זה גם טעים, גם לא עושה חורים בשיניים, לא עושה בעל בלבלב, מרפא את הגוף, מבריא את הגוף, אין לזה תופעות לבן שליליות. הקליפה, מחזירים אותה לאדמה מעל השור שלה, המוצקים, מחזירים אותה לאדמה מעל השור שלהם, הזרעים, מחזירים אותם גם כן לאדמה מעל השורש שלהם או במקום אחר זורים אותם ביחד עם המוצקים, שיהיה גיבול באדמה, שיהיה עם סיבים תזונתיים שיעזרו לזרעים לספוח לחוט. אז יש לנו פה חוקים מושלמים שמבטאים את רצון הבורא בשלמות. אם אני חי כרצון הבורא לפי המערכת של האלוהים, חוקי האלוהים בעולם, אני יכול להיות בטוח שהבורא ירצה שאני אמשיך להתקיים, כי אני לא נלחם בו, אני שלם, אני נהיה חלק מהטבע. בן אדם שפועל לפי חוקי השטן, הוא משחית את הטבע, נהיה מושחת בעצמו, הוא נהיה כמו נמק,
נמק באזור בגוף שהוא כבר מת, והוא מאיים על הגוף, הוא מזהם. מה עושים לאזור כזה? חותכים אותו, זה אפילו לא כואב. נמק, הוא קרט את עצמו ממקור החיות שהיה לו. אז אנחנו צריכים לחיות לפי חוקי האלוהים ולבטל את חוקי השטן מהעולם. אז אנחנו צריכים להבין שיהיה לנו עניין בעולם. לא לעשות הכל בקלות דעת ומה שעושים הכל טוב ואין הבדל בין טוב לרע, ולא. אנחנו צריכים להגישים פה בעולם חוקים של היגיון, חוקים של סדר. עולם הדומה משפיע על עולם הצומח, עולם הצומח משפיע על עולם החי. יש סדר, יש תלשלות. עולם הדומה כמו גשם משפיע על עולם הצומח, עולם הצומח כמו פירות משפיע על עולם החי, וככה אנחנו לא נחפש לקבל כל מיני רעיונות משוגעים, לחיות מהאוויר, אוויר ודומם, לחיות מהאוויר, לחיות מאור השמש, זה קצר במערכת. אתה לא יכול לקבל מים שזה דומם ולשתות אותה. אתה עושה קפיצה בסדר ההשתלשלות. ברגע שאנחנו מקבלים תפיסת עולם שלמה, שלכל זה חוק, יש סיבה, למה יש דומם, למה יש צומח, למה יש חי, למה יש מדבר, למה יש כל מיני רמות שנכונות להיות בעולם. הבנו? אז זה פחות או יותר סיכום למושג הזה, לנושא שנקרא אלוהים ונושא שנקרא שטן. יש שתי תפיסות עולם במציאות. יש אנשים שאומרים, תשמע, לי מספיק ליהנות, לסבול, גם ענה וגם סבל ביחד, ולמות בגיל 70, 80, 90, 100. יש אנשים שאומרים, לא, אני רוצה לחיות, גם אם זה 60, 70, 80, 90, 100, לחיות בלי איסורים, לקבל משהו שלם. האנשים האלו, יש להם סיכוי לחיות לנצח בגוף שלהם ולא למות. כי אם אתה לא משחית כלום, אתה נהיה חלק מהטבע, זה תקווה שיש לי וימים יגידו. אז בוא נראה, אני עכשיו מצלם את הסרטון הזה בשנת התשפ"ג, עוד 3 חודשים יהיה 2023, ומעכשיו כבר לפי חוקי הטבע שאני רואה, יש לי חזון שאומר שאני גם בגיל מבוגר, אם אני אמשיך בתזונה של פירותנות נוזלית מושלמת, אני אמור להיראות צעיר, כמו שעצים מגיעים לרוויה וזהו, לא גדלים יותר, גם אני אמור להגיע לרוויה ולהיראות צעיר. השיער שלי, אין לי דרך טבעית לחתוך שיער. כמו שרעמה של הריב מגיעה לגודל מסוים ולא גדלה יותר, כמו שהזקן מגיע לגודל מסוים ולא גדל יותר, גם השיער שלי אמור להגיע לגודל מסוים ולא לגדול יותר. גודל סביר שלא יציק לי. שיער ארוך מדי, מציק. אז זה תקווה נוספת שיש לי, אנחנו נרד ימים יגידו האם אני צודק. וחזון שלישי, אני מקווה להגיע לעתיד שבו יהיה לי חלקת אדמה עם עצי פרי, ממוינים כבר, עצי פירות לאדמה, פירות לחיות, פירות לבני אדם, ממוינים, ולחיות מהטבע בחינם, חיים שאני לא אצטרך בהם כסף וטכנולוגיה. אז אלו 3 הדברים שאמרתי אותם כבר עכשיו בשנת 2022 לקראת 2023, שנת התשפ"ג, ראש השנה היה לפני כמה ימים, ונראה ימים יגידו האם אני אראה צעיר גם בגיל מבוגר. אני יכול להגיד לכם שראיתי תוצאות כבר, אני נראה צעיר יותר בדקויות מאז שהתחלתי את התזונה הזאת, אני רואה שיפורים, אני מרגיש אנרגטי יותר, אני מרגיש קליל יותר, לא מחרבן, לא יוצא לי קקי הכוונה, וזה פשוט תענוג. וזהו, אז יש חוקי אלוהים, הם חוקי שלמות, יש חוקי שטן. וזהו, אנחנו צריכים לבטל את חוקי השטן מהעולם. כל חוק שלא בא לידי ביטוי בפועל, הוא כאילו לא קיים. אז ברגע שאנחנו נתחיל לחיות חיים שלמים, חיים בהרמוניה עם כל רמות החיים, לא להשחית כלום, עולם חדש יתגלה בפנינו. נתחיל לקבל כוחות דרך הפירות, כוחות חדשים שלא היו לנו אותם לפני כן. יש השפעה, אמרנו עולם הדומם, אז יש אבנים, מתכות, מגנטים, שאפשר לזרוע אותם ביחד עם הזרעים. ולקבל השפעות אדירות על הפירות שיצמחו אחר כך. יש אפילו סלע מלוח, סלע מרגעים עליה. אנחנו יכולים לקבל מליחות טבעית בפירות, שיהיה לנו פירות מאוזנים. אני היום בתזונה שאני לא מוסיף מלח לפירות. אז זהו חברים, עד כאן להיום. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום.
למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.